עצרנו בתחנה הקודמת. צחי, הסבר עכשיו. עצרנו בתחנה הקודמת כשדיברנו על שיבת ציון בימיהם של עזרא ונחמיה, בניית מקדש בירושלים. כידוע, מאז מי שלקח את מסורת ישראל סבא יקראו יהודים, אוקיי, יהודים, זו ממלכת יהודה. בעוד שבנחלת אפרים ומנשה, ובעיקר במנשה, אמרנו, מתפתחת ממלכת השומרונים, שברבות הימים היהודים מוציאים אותם חוקית, הלכתית, מוציאים אותם מתחום המותר בחיתון, ולמעשה מוציאים אותם מחוץ למה שבשם ישראל יכונה. ומאז היהודים הם עם ישראל והשומרונים הם שומרונים. אמרנו שהשומרונים יושבים בשכם והיהודים יושבים בירושלים, והתווך ביניהם, נחלת אפרים, נמצאת כשטח הפקר, כשאלה יזרמו מפה צפונה ואלה יזרמו מפה דרומה, וזה יהיה איזשהו תהליך ביניהם. אחרי הפרסים עולים היוונים כאימפריה של המזרח התיכון. אלכסנדר מוקדון כובש את ארץ ישראל. אנחנו מדברים על תקופת הזוגות, וברבות השנים והימים אנחנו מגיעים לאנטיוכוס מסיפור החנוכה. אנטיוכוס הרשע, אנטיוכוס שגוזר גזרות נוראיות, שבוזז את המקדש וגוזר גזרות נוראיות על מנת לעקור את עם ישראל משורשו. הוא מבין שעם ישראל זה עם מיוחד, שונה מכל העמים שהאימפריה היוונית שולטת עליהם. זה עם שאם אתה לא עוקר אותו מאמונתו, לא תוכל לשלוט עליו. זה שוב, בשונה מכל העמים שהיוונים הכירו. ואנטיוכוס גוזר גזרות, שלא ללמוד תורה, שלא למול, שלא לשמור שבת, גזרות נוראיות. וכמו שאנחנו יודעים, קם מתתיהו החשמונאי בעיר מודיעין ומכריז על המרד במעמד של הקרבת קורבן לכבוד האלים היוונים. הוא הורג את החייל היווני, ומשפחת החשמונאים עולה ממודיעין אל הרי גופנה, אל הערים האלה שאנחנו נמצאים כמקום מפלט. עכשיו שימו לב, שימו לב, מבחינת פלח שלטוני, ירושלים נקראת ארץ יהודה. היוונים מתייחסים אליה כחבל ארץ שלטוני נפרד בפני עצמו, כשהאזור הזה אינו נכלל באותה נחלת יהודה, כן? באותו חבל ארץ יהודה, באותה, איך אומרים את זה? מבחינה אדמיניסטרטיבית, כן, מילה קשה כזאת. האזור הזה מוניציפלי, האזור הזה נקרא פלך רמתיים, פלך רמתיים. אנחנו שוב נזכרים בשמואל, הרמתי מן הרמתיים צופים, פלך רמתיים. סמוך לו פלך לוד, סמוך לו ממזרח פלך עופרה או עופרים. אבל בכל זאת, למרות שזה לא הפלך המרכזי של יהודה, החשמונאים בוחרים את האזור הזה, לא את יהודה הקלאסית שנמצאת מדרום לכביש 443, אלא את האזור הזה, משום שזה אזור של היוונים, השליטה בו יותר קשה. ומכאן מתחיל יהודה המכבי לרכוש ניצחונות על הצבא היווני, קודם כל על צבא קטן שמגיע משומרון, כנראה בוואדי חרמיה, ולאחר מכן במאוס ובבית חורון וכו' וכו'. ויהודה המכבי בעצם מחזיר עצמאות לעם ישראל, מטהר את המקדש, מדליק את נרות החנוכה, ובאופן מופתי, נרות המקדש, באופן מופתי לחלוטין וניסי לחלוטין ומרגש לחלוטין, בתוך האימפריה היוונית העצומה, העם הקטן הזה, העם העקשן הזה, העם הטהור הזה,
מצליח להחזיר לעצו עצמאות בסביבותיה של ירושלים. אנחנו לא ניגע עכשיו, לא נתגלגל בכל ההיסטוריה של מלחמות החשמונאים, בנפילתו של יהודה על יד הר בעל חצור בקרב אלעשה, בשלטונו המיוחד של יונתן ולאחריו של שמעון. מכל מקום, המשפחה הזאת של הכהנים, המשפחה הדלה אולי באמצעים, אבל הכל כך עוצמתית, מצליחה בתוך אימפריה ענקית יוונית לצלוח ניצחונות גדולים, יש להם גם כישורים דיפלומטיים מעולים, והם מצליחים להחזיר עצמאות לא רק לירושלים, אלא ברבות השנים יונתן מקבל בהסכם מדימיטריוס, מקבל גם את חבל רמתיים שאנחנו כרגע נמצאים בו, מקבל אותו לשליטתו. ואפשר להגיד שמאותו רגע זהו צעד גדול שעושה מלכות יהודה, אנחנו היהודים, עושה מלכות יהודה צפונה, לכיוון ממלכת שומרון, ממלכת השומרונים. עד איפה נחלו החשמונאים, עד איפה החזיקה ממלכת יהודה? הנושא הזה הוא נושא שטרם מפוענח בצורה ברורה במחקר. נכון להיום, כמו שאמרתי, אהרון טבגר ודביר אביב, שעושים סקר נהדר, והם לא היחידים, כן? מאוניברסיטת בר אילן וכולי, באים וחוקרים את האזור, קמת ארכיאולוגיה, ועולים עוד ועוד נתונים ששופכים אור על ההתיישבות של היהודים מצפון לירושלים. עד היום הגיעו מעל נחל קנה, מי שמכיר, קצת ממש סמוך ליישוב נופים, יש לנו שם את חירבת שחדה. איך אני יודע, כשאני מוצא חורבה, איך אני יודע אם היא שייכת ליהודים או לשומרונים, או אני לא יודע מה? יש לנו... איך? איך אני יודע? יש לנו מקוואות, יש לנו כלי אבן, נכון? שהם נשארים בטהרה, בשונה מכלי חרס. איך? צורת קבירה, אוקיי. או, איך אמרת? פלוסקמאות. שימו לב, אנחנו מדברים על קו גבול בין השומרונים, נכון? לבין היהודים. הקטע הוא שגם השומרונים שומרים את מצוות התורה. גם השומרונים מקפידים מאוד בטהרה, ולכן, גם השומרונים בונים מקווה, גם השומרונים משתמשים בכלי אבן, אלה לא אינדיקציות כדי להבין האם החורבה היא חורבה יהודית או שומרונית. מה שכן אינדיקציה, אמר דניאל, זה הגלוסקמאות. השומרונים לא אוספים מתוך הסרקופג את העצמות לתוך גלוסקמה. כן? זהו מנהג יהודי של שלהי ימי הבית השני, לאסוף מתוך ארון הקבורה הגדול, הסרקופג, לאסוף את העצמות לתוך ארגז קטן מאבן, הגלוסקמה. וכשאנחנו מוצאים מערת קבורה, זה עדיין לא, עוד לא ראיה, כשאנחנו מוצאים גלוסקמה בתוך המערת קבורה, אנחנו יודעים כאן היו יהודים. אנחנו מוצאים גלוסקמאות שכאלה גם מעל נחל קנה, מדרום נחל קנה, כמו שאמרתי, בחירבת שחדה. מזרחה יותר אנחנו מגלים מבצר אדיר חשמונאי, הלא הוא מבצר ארומה, נכון? והדבר המפתיע הוא שלפני משהו כמו חצי שנה, אולי כבר שנה, לא יודע, בין שנה לחצי שנה, עולים אהרון טבגר ודביר אביב, קודם כל, במורדות הגבעה הזאת, כשהלכנו על יד הכביש, ראינו מערות קבורה וכו' וכו'. זאת אומרת, ויש לנו שם חורבה, שנקראת חורבת ארתבה, מי ששם לב מצד ימין, גלי אבנים וכו', רואים, האזור מיושב מאוד, החורבה הייתה ידועה, פה אין לנו שום ספק, אנחנו מדברים על קו גבול הרבה יותר צפוני, אין לנו שום ספק, ישבו חשמונאים, ישבו יהודים. החידוש הוא שלפני חצי שנה הערבים סוללים לפה, פורצים לפה דרך, למרום הגבעה הזאת, שלא כתוב עליה שום דבר במפה ולא ידוע עליה שום דבר. והערבים פורצים דרך מתוך מגמה של השתלטות וכו'. וכשהם פורצים את הדרך, מגיעים לפה אהרון טבגר ודביר אביב, עוברים פה באחד מהמסעות שלהם, עולים לגבעה הזאת, ואנחנו כשנרד, נרד זה שוב, מי שלא שם לב, בפריצת הדרך, ממש לפני שהגענו לפסגה מצד ימין, לפתע נחשפה לה חומה מהתקופה החשמונאית. ואז, כבר שמגלים את החומה החשמונאית ומסיירים פה,
פתאום מגלים את מאגרי המים הידועים, כן, אלה לא בורות מים, אלה מאגרי מים ענקיים שמתאימים ושדומים למה שאנחנו מוצאים במבצרים החשמונאים האחרים בגבולות ממלכת החשמונאים. בסיור על ההר נמצאו ארבעה מאגרי מים שכאלה, אחד מהם נשבר ונחשף גם על ידי הטרקטורים של הערבים, זה שאנחנו עומדים לרדת ולראות אותו. אחד מהם נמצא לא רחוק מפה טיפה בהמשך, יש סולם שיורד אליו, אנחנו לא נרד עכשיו מפת שאנחנו רוצים להזדרז ולהמשיך. מבחינה קרמית, מבחינת הקרמיקה, התקופה היא תקופתו של אלכסנדר ינאי, נכדו של שמעון, כן? ופה עולה איזושהי תמיהה שעדיין אין לה תשובה ברורה. מפני מה בחר לצורך העניין אלכסנדר ינאי לבנות מצודה חשמונאית במיקום הזה, שהוא לכאורה לא מיקום גבול, לא מיקום גבול, מה גם לא יושב על שום דרך ראשית. המוצב שיצאנו ממנו, יד יאיר, יושב על הדרך המפורסמת שעולה ממישור החוף, מראש העין, כמו שאמרתי, פנימה, אל ארץ גופנה וכו'. אבל המצודה הזאת יושבת אמנם מעל נחל נטוף, יושבת מעל נחל נטוף, לא איזה דרך מפורסמת וגדולה. ויחסית לטופוגרפיה היא תלויה. הגבעה היא תלולה ונוחה מאוד למצודה, אך לא ברור בשם מה יש צורך פה במצודה. מה המטרה של ההגנה שלו? מסתור. אני העליתי השערה שיש פה איזשהו היגיון של ליצור עורף משמעותי מאוד, זאת אומרת, אם קו החזית משום מה מתמוטט, אתה יוצר איזשהו קו משני שהוא בהחלט מבוצר ובהחלט יכול להחזיק, כך שלא יהיה אפשר לפרוץ אליך עד ללב, עד לירושלים. זו השערה שאני העליתי. איך תודה שלא פה זה קו החזית? כי אנחנו יודעים, גם לפי המצודה בארומה, אנחנו יודעים שקו הגבול בין השומרונים לבין היהודים עבר באזור נחל קנה, ולא באזור הזה. הסכמות יודעים כאילו לתאריך אותם? כן, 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 בוודאי. אז זהו, אז אני ככה מרגש מאוד, כן, מפרט בחג החנוכה, לעלות להר כזה, שמתברר שלפני 2100 שנה מסתובבים פה יהודים יראי שמיים, מוסרי נפש על קדושת התורה ועל נצח עם ישראל, מסתובבים פה, הם בטח מתפללים כמונו, קצת דומה, קצת שונה, מכל מקום מקפידים על התורה, והם עומדים פה כחיילים גיבורים שנלחמים בחזית מול המעטים, מול הגיבורים, ואנחנו היום עוברים פה ואוספים את המעט כדי חרס מהם הם שתו, בהם הם בישלו. עכשיו זה דבר מרגש ומיוחד מאוד, דייקה בחנוכה, לכן היה יקר בעיניי שגם עשינו פה תפילת מנחה שחיברה אותנו אחד עם השני. אוקיי, בואו ניכנס, נראה את המאגר ונזדרז לנוע.